שלום לכולם, המדריך הזה הוא לתוכנה קמטסיה סטודיו, גרסה 5. המדריך הזה הוא למי שלא יודע איך ליצור מדריכים, להקליט סרטים, נגיד מהאינטרנט, אפשר להקליט כל דבר, להקליט סרטונים של מה שאנחנו רוצים במחשב. מדריך מאוד מאוד פשוט, לכל מי שרוצה ליצור מדריך או להקליט דברים שהוא עושה בתוכנה כלשהי וכל מיני. המדריך הזה נעשה בתמונות, מכיוון שאני לא יכול להקליט את התוכנה עצמה, כי אני משתמש בה בשביל להקליט דברים אחרים. אז יצרתי את המדריך בצורה של תמונות. אוקיי, אנחנו נפעיל את התוכנה, וזה מה שיופיע לנו. קמטסיה סטודיו, פשוט לוחצים על close. נגיע למסך הזה, נלחץ על make a recording עם סימן האדום. הוא יביא אותנו למסך הזה. Select Area Record. Select Area Record, זאת אומרת נבחר את מה שאנחנו רוצים להקליט. נגיד אנחנו רוצים לבחור את ההקלטה של תוכנה, אנחנו מסמנים, אנחנו פשוט באים מעליה, זה יסמן אותה במין מרובע מסביב, ויראה בדיוק את מה שעומד להקליט, לוחצים, וזה ייראה ככה. הסימן האדום הזה. או ירוק, או לא משנה מה. פשוט לוחצים, נגיד פה. אנחנו לוחצים על הכפתור רקורד. עכשיו אנחנו מתחילים להקליט, ולמטה יהיה את הדבר הזה. אנחנו לוחצים F9 כשאנחנו סיימנו את ההקלטה, לוחצים על סטופ, F9 וסטופ. זה יראה את המסך הזה, את מה שהקלטנו. לוחצים על הכפתור Save כדי לשמור. זה יביא אותנו למסך הזה. אנחנו פשוט נרשום את השם של מה שאנחנו רוצים, שם של נגיד מדריך ל-3D Studio Max, ועושים לו Save. יביא אותנו למסך הזה, Edit my recording, או Product my video in shareable format, או Create another recording. אני לוחץ על Edit my recording, אפשר לוחץ על השני כדי לעשות לו רנדר קובץ וידאו שונה. לוחצים על another recording כדי ליצור הקלטה חדשה. נגיע למסך הזה, נלחץ על File, Import Media. הוא פשוט יפתח את המסך הזה. אנחנו לוחצים על מה ששמרנו, כפתור ימני. לוחצים על Extract ו-Text on, או מה שלא יהיה, מה שרשמתם, .avi. פשוט תפתחנו קובץ אבי של מה שעשינו עכשיו של ההקלטה, ואפשר פשוט לגזור אותו מכאן כבר ולהדביק אותו על שולחן העבודה או מה שלא יהיה. וזהו, ככה יוצאים הקלטה. זה מאוד מאוד מהר, מאוד מאוד פשוט, ומקווה שזה יעזור לכל מי שמעוניין.